זוהר, אהובה יקרה שלי, החצי השני שלי. ראשית, מזל טוב ענקי ליום הולדתך ה-33. צרור ברכות ואיחולי בריאות איתנה, אושר, נחת מאהובייך, שמחת חיים והגשמה עצמית. המשיכי להיות רעיה נפלאה ואימא מושלמת לבנותייך הקסומות. אישה קורנת, זורחת וזוהרת כשמך לכל הסובבים אותך. בכל סיטואציה את בוחרת תמיד להסתכל על חצי הכוס המלאה. המשיכי להקרין אופטימיות על הסובבים אותך ולהאיר את העולם באורך המיוחד. מאחלת לך שאלוהים ימשיך להאיר לך את דרכך, ושתמשיכי להגשים חלומות אישיים ועסקיים, ותהי פורה ברעיונות רבים להתפתחות אינסופית באישיותך המדהימה. אך הישארי כמו שאת, אהובה ואהודה על כולם. זכיתי להכיר חברת נפש רגישה, טובת לב, חכמה, אכפתית, יפה, תומכת וקשובה. מאחלת לנו עוד שנים רבות של חברות נפש כזו. אוהבת אותך מאוד מאוד, שולחת לך מיליון נשיקות וחיבוקים, ורוצה לומר לך תודה על מי שאת בחיי, ותודה לאל ששלח לי אותך. תודה על האושר, תודה על השקט, תודה לאל ששלח לי אותך. תודה על היופי, תודה על הזמן איתך, תודה על הכל, אהובה יחידה. תודה על הכל, אהובה יחידה.